האולפן הפתוח שוב מירושלים בירתנו הנצחית, כאן בערוץ החדש שלנו בירושלים, ניסן, בחודש הזה וכל הדברים והאירועים שמתרחשים מסביב, לא סתם, זה מגיע, הכל מלמעלה. איך אמרו לי לא מזמן, הקדוש ברוך הוא הוציא את העולם לשיפוצים ומתחיל לעשות סדר, כך זה נראה. אנחנו כאן מתכבדים לארח את כבוד הרב שמואל אליהו, רבה של צפת. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, שלום לך, לכולם. שלום לכולם, וגם אבי שמיד איתנו, ערב טוב. שלום וברכה, ערב טוב ומברך. אני רוצה, לפני הכל, כבוד הרב, ימים של, יאמרו רבים, הרגשה של גאולה קרובה, כל הדברים שמתרחשים מסביב, זה לא משהו שאפשר ככה לשים אותו בצד ולהגיד, זה חלק מהחיים, זה דברים גדולים מאיתנו, וגם ימים שמרגישים תחילתה של אחדות כאן בארץ. מסכים? מה השאלה? לא רק מסכים, הלב שר. הלב שר. שר ובוכה. זה מאוד מזכיר את הביטוי של חזל שאומר, שכשעם ישראל יצא ממצרים, אז היה גם בכי וגם שירות. כתוב, מוציא אסירים בכושרות. חכמינו אמרו בכי ושירות, זה כמו חתונה, בחתונה יש גם בכי וגם שירות. לידה, יש גם בכי וגם שירות. יש פה זה תהליך לא פשוט שהעולם עובר, העולם כולו עובר, ואתה מרגיש, אני ממש מרגיש למשל שהעולם עובר דבר מאוד גדול, הקריב קורבן רציני, העולם מקריב את הכלכלה שלו למען החיים. דבר שהיה בשיא המחשבות, חשוב, כלכלה, כסף וזה, שאומרים, מה זאת אומרת, נשיאים, מלכים, גם כאלה שבחיה לא כל כך רצו, היום אומרים, אנחנו מוכנים לוותר על הכלכלה, ובלבד שאנשים ינצלו, שהחיים ינצלו. התל"ג ירד, אנשים יפוטרו, אבל החיים ינצלו. זאת השם, וצריך לומר חברים, אם אתם מעוניינים לשאול אותנו שאלות, קודם כל גם בפייסבוק, ב-04, בערוץ 20, זה שידור חי כעת שם, אפשר לשאול שאלות את הרב. אתם יודעים, ענייני הלכה, ההתפתחויות השונות, אנחנו בצל הקורונה, לפני שבת המלכה, פסח על הדרך, ואנחנו רואים כל מיני דברים שרצים ברשת, פסקי הלכה, לא פסקי הלכה, יש בלבול לא קטן, זה המקום לקבל את התשובות. אבי שמיד, אולי לפני שנשמע גם שאלות שמגיעות מהבית, הדברים שעל הפרק נמצאים. כן, אנחנו חשנו שצריך לעשות הרבה סדר, סדר הלכתי, בוא נאמר כך, בכל מה שקורה היום בנושא הפסיקות ההלכה, לאור המצב המאוד מאוד לא רגיל, לא נורמלי, אפשר לומר שאנחנו נמצאים בו בימים האלה, מצב שבו עם ישראל שרוי כולו בתוך הבתים, ומצד שני מתמודד עם גורם שבלתי נראה, שאנחנו לא יכולים להבין עם מה אנחנו מתמודדים, תמיד את האויב, אנחנו רוצים להכיר, רוצים להבין מה הוא ומאיפה הוא עורב לנו. פה בעצם מדובר באויב שעורב בכל פינה, בכל מקום, וההתמודדות הזאת מעלה המון סוגיות, גם כמובן רפואיות, אבל גם הלכתיות. רק בשבוע האחרון עלו על הפרק נושאים מנושאים שונים, אנחנו ניגע באמת בנושאים האלה כדי לעשות קצת סדר עם כבוד הרב ולשמוע בנושאים של צנעת הפרט, אנחנו יודעים שהנושאים האלה מאוד מאוד חשובים, היום מפרסמים כמעט בכל מקום את השמות של האנשים שנדבקים או דברים מהסוג הזה, אנחנו נדבר על נושא הבידוד, מה זה אומר מבחינת תפילות, מבחינת אמירת קדיש וכל מה שקשור בזה, נדבר גם על הנושאים שקשורים בהתבודדות עצמה, אולי גם בחלקים הרוחניים שלה, וגם בנושא ההישמעות להוראות של משרד הבריאות, שבסופו של דבר אנחנו יודעים שמדובר גם בסמכויות, שגם סמכות הלכתית שצריכה פה לתת הוראות חד משמעיות בנושאים האלה. נשמרתם מאוד לנפשותיכם, ממש, צריך לומר כן. כל הדברים האלה. אולי הרב נתחיל עם הנושא של התפילות, כי זה הנושא של המניינים עכשיו, בתי הכנסת, זה הדבר הכי אקוטי, קריטי, שעליו מדברים כולם. אגב, כותב לי את זה דווקא דוד שחי עכשיו באיטליה, שהוא גם לא יכול ללכת לבית הכנסת, אבל נשליך את זה גם כאן בארץ, יש הוראה ברורה של משרד הבריאות, וגם הרבנים הצטרפו לעניין הזה. מה היום צריך אדם לעשות בבוקר כשהוא צריך להניח תפילין? מניח תפילין. זה קודם כל. מתפלל, מניח תפילין, בשמחה. להשתדל מאוד שהתפילה תהיה מכוונת לזמן שהציבור מתפלל, אם יכול בוותיקין, מה טוב. אבל יש גם עניינים שנעשים בחוץ, וזה מותר על פי החוק.
כמו שאמרת, זה לא רק החוק של משרד הבריאות, משרד הבריאות זה הצינור, לדיבור האלוקי, נשמרתם על שותיכם מאוד, זה, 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 זה ציווי אלוקי, אנחנו צריכים לשמור על החיים, אנחנו צריכים להיזהר לו להדביק, להדביק אחד את השני. כן, אם אדם יכול להתפלל במניינים שנעשים ברחוב, בפתחי הבתים, שזה מקום לא מסוכן, מה טוב, אם לא, יתפלל ביחיד, אבל מאוד השתדל לכוון את הלב, את הלב, שיהיה יחד עם כלל ישראל, עם כלל ישראל, אלה שגם אמרת איטליה, אלה שבאיטליה, אלה שבארצות הברית, אלה שנמצאים בכל מיני מקומות בעולם, ואולי גם עם אומות העולם כולם. אדם שאומר, לדוגמה, קדיש, כבוד הרב, יכול לומר את זה כשהוא נמצא בביתו, ומחוץ לבית נמצאים אנשים שעונים על אמירת הקדיש, או שאפילו בטלפון מקשיבים לקדיש הזה? אז לגבי טלפון, זו סוגיה הלכתית גדולה. יש אומרים, דעתו של הרב אליהו הייתה שאי אפשר דרך טלפון, מכיוון שהוא לא שומע את הבן אדם, הוא למעשה שומע את הרמקול הקטן שבצב בטלפון, אז זה לא נקרא... אתה לא עונה אמן לבן אדם, זה נשמע כמו בן אדם, אבל זה כמו. יש דעות שאומרות שאפשר דרך טלפון, ככה פוסק הרב עובדיה יוסף, ומי שפוסק כמותו יכול להשתתף, אבל זה צריך להיות בחי, בלייב, זאת אומרת, בזמן שזה קורה, לא הקלטה של משהו שהיה, מישהו הקליטו אותו, אמר קדיש לפני שנה, ואתה אומר עכשיו אמן, זה ודאי לא. כן. אם אדם יכול להיות שותף באופן כזה, זה דבר שיש לו הרבה כוח. אבל עיקר התפילה זה צריך לדעת, אנחנו מחברים את הלב שלנו לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שומע, שומע. יש פסק מעניין שכתב אותו הרב מנשה הקטן. הוא אמר, למה אישה לא חייבת מניין? הוא אומר, משימה של שכינה שורה בבית. אז אישה כתוב, אישה שחולה, שורה אצל השכינה, זה כמו, היא כמו הבית, זה כמו בית כנסת. כתוב ש... שכינה שורה למעלה ממיטתו של חולה. אנחנו נמצאים באיזשהו מצב שהעולם חולה. שכינה שורה! האמת היא מרגישים את זה. מרגישים את זה. כל חתונה שאני הולך בתקופה הזאת, זה עולם אחר. אתה מרגיש שכינה. ממש. אני רוצה, כבוד הרב, לשאול שאלה שאני חושב שאני יודע אולי את התשובה עליה, אבל גיא ורוצ'יק, יש אגב המון המון שאלות, אני חייב לומר. אומרים לי גם בהפקה וואטסאפ שלנו מוצף בשאלות בנושא הלכה, אז תביאו לי את זה לכאן, יותר קל יהיה חברים מאשר אתם תכתבו לי את השאלות שאני אנהל את העניין הזה. אבל קודם כל גיא ורוצ'יק שואל שאלה לכבוד הרב, בקידוש לשבת מעבירים את כוס העין, עכשיו זה מסוכן, מה עושים? צריך לומר שבבית זה המשפחה הגרעינית, אז מה שאנחנו עושים, אני למדתי את זה מאבא עליו שלום, וגם אני עושה ככה בכל חתונה, אני בערך על הכוס ושופך לכוס אחרת ושותה ממנה, כמו אורחים, כמו שיש אורחים. כן, בדיוק, גם בבית ככה תעשה, אתה מברך קידוש על הכוס, שופך לכוס אחרת, שותה ימינה. כן, וכבוד הרב, אנחנו נקפוץ מהשאלות, לא דווקא בלפי הסדר של הנושאים, אלא לפי מה שאני ככה מוצא, ולקראת ליל הסדר, ובכלל, יואב אהרון שואל איך מגילים כלים בבית בגלל הסגר, זה רק לא כלים, לא רק כלים של ליל הסדר, בכלל כל הנושא של... הגלת כלים... כל נושא המקוואות בכלל הוא כן, נושא... כן, כן, זה נושא כן. אולי בואו באמת נפתח אותו. אז אוקיי, הגלת כלים היא דבר מאוד פשוט בבית. בבית, היום, בכלים שיש לנו בבית, לא צריך הגלת כלים של, של המועצה, אתה בעצמך יכול להגיל כלים, אתה לוקח סיר, הוא צריך להיות נקי, ברגע שהוא נקי, אתה שם אותו על הגז. עכשיו, קל לנקות עם כלים, הכלים שאני ירוס, אתה קל מאוד לנקות אותם, שם אותו על הגז, ממלא אותו מים, הוא גולש, המים גולשים מעל הסיר, הסיר מוכשר לפסח. אם אתה רוצה להכשיר ניחס סכום, שים אותם אותו סיר שהוא גולש, כדי לשים טיפה סבון בפנים, טיפה, לא הרבה, כדי ש... וזהו. הכשרת הסירים, הכשרת הסכום, רוב הדברים, אם יש לך צלחות, כוסות, אתה יכול להכשיר אותם באופן הזה. אגב, נושא פסח, יש לא מעט, כן. הנושא של פסח, אגב, פסח באמת נצטרך להידרש לו באופן מיוחד, אני חושב. כן, ודאי. יהיו הרבה שאלות לקראת חג הפסח הקרוב. אני יודע, אגב, שלא מעט אנשים גם נמנעים מלעשות מצות, מה שנקרא מצות יד, כי בכל זאת יש קצת רגישות כשמדובר במצות שאתה צריך לעשות אותם, כשאנשים ממש עוסקים ועובדים איתם, ומעדיפים אולי מצות מכונה השנה, אבל באמת נושא הפסח צריך להידרש לו בנפרד. מה קורה באמת, כבוד הרב, בנושא המקוואות? מה, אתם אמרתם הרבנים שצריך לסגור מקוואות, זה נכון? לא, ממש לא. מקוואות נשים פתוחות.
הם, בדיוק היום הייתי בכנס, כנס וירטואלי כמובן, של בלניות, ועלו שם המומחים מטעם משרד הבריאות, והסבירו איפה נקודת התורפה במקוואות. מסתבר שהנקודת, המקום הכי בטוח בתוך המקווה, איפה זה? המים. המים. שם הכל טהור, שם אין שום בעיה. שם המקום הכי בטוח, אומר לנו, כאילו, המומחה הגדול. משרד הבריאות. משרד הבריאות, כן, המומחים מטעם משרד הבריאות. כמובן, המקומות האחרים, המקלחות, הידיות וכו'. אז לכן עם אישה עושה את כל ההכנות בבית. באה עם הגבת שלה, שזה דבר מאוד חשוב, ועם כל הכלים שלה, ובאה וטובלת והולכת הביתה, אין לה שום בעיה. זה הכי סטרילי שבעולם. אותו הדבר לגבי גברים או ש... מקומות גברים סגורים. אז זה פחות חשוב מהבחינה הזאת, לא שפחות חשוב, אבל במצב כזה... פחות, אמרת למה, כן. אמרת נכון. ההגדרה היא כזאת. נכון, זה ההגדרה. פחות חשוב, עדיין, כשיבנה בית המקדש, זה כבר יהיה לבל אחר, אבל בינתיים, במצב של היום, זה פחות חשוב. מה קורה באמת הרב בנושא צנעת הפרט? אנחנו יודעים שעכשיו, על מנת להימנע ולהיזהר מאנשים שנדבקו, אנשים מקבלים אפילו מסרונים, הודעות, שנמצא אדם שחולה במקום כזה או אחר, כולם כמעט יודעים בשכונה מי הוא אותו אדם, נראה שאיבדנו את צנעת הפרט בנושא הזה. כן. האם ההלכה מתייחסת לעניין הזה? הכלל הברור שאנחנו אומרים אותו תמיד, פיקוח נפש דוחה שבת, הוא לא רק שבת, הוא דוחה הרבה דברים אחרים. הרבה שאלות נשאלנו סביב בנושא של פיקוח נפש בהקשרים האלה, וגם בנושא הזה הוא דוחה את צנעת הפרט. זאת אומרת, יש, נתן לך דוגמה למשל, לגבי מצורע כתוב שהוא הולך ותמא תמא יקרא. זאת אומרת, הוא מזהיר את האנשים, אל תתקרבו. תמא תמא, זה פוגע, אין ספק שזה פוגע כשאדם אומר את המשפטים האלה, אבל אם זה נועד כדי להזהיר אנשים אחרים שלא יתקרבו ולא ידבקו ממנו, לא, אין בתומעה ואין במחלה, אז כן, עושים את זה למרות שזה פוגע בכבוד שלו. האם גם אדם עצמו צריך להזהיר אנשים אחרים? בוודאי, חייב. אני חושב שכל מי שיושב בבידוד, וישמעו את זה עכשיו, כל מי שיושב בבידוד וישמע אותי, כל מי שיושב בבידוד, כל שנייה, כל רגע, הוא מקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך, ונשמעת נפשותיכם מאוד, אפילו כשהוא יושן, אפילו לא יודע מה שהוא עושה. אפילו שהוא אוכל. למה? מכיוון שכל הסיבה שהוא בבידוד היא כדי לזמור, לשמור, שאנשים אחרים לא ידבקו ממנו. אפשר לומר אולי כבוד הרב שמי שיוצא מבידוד זה בדיוק ההפך, מסכן. רודף. יצא פסק דין של רבני חב"ד ביום האחרון שמי שיוצא מבידוד הוא רוצח. ככה אמרו איזה בידה חנופה. כדי כך, אגב, אומר את זה גם ראש הממשלה, לסכן חיים במילים אחרות. לצערי, אני אומר, אנחנו צריכים לצאת להפסקה, חבל שאנחנו לא יכולים לדחות את ההפסקות האלה, אבל זה חלק מהחיים שלנו, אנחנו מיד נשוב עם כל השאלות שלכם מהבית, תמשיכו לשאול, נקריא כמה שיותר. האולפן הפתוח והבטוח, חזרנו חברים יקרים כאן, יחד עם הרב שמואל אליהו רבה של צפת, שעונה לשאלות שלכם, יש המון המון, באמת המון שאלות, מכל הארץ ומהעולם, כבוד הרב, אנשים צופים בנו מנורווגיה ומקנדה ומהמון דרך הרשת החברתית. אליהו מערד מבקש לשאול, ואני גם רוצה להזכיר לכם, מי שרוצה לעלות לשידור, תכתבו לנו כאן את מספר הטלפון שלכם, עם שאלה לרב, נעלה אתכם על קו הטלפון, תכתבו לנו את המספר ואת השם. אליהו מערד מבקש לשאול, מה דעת הרב על זוגות שקבעו חתונה לאחר ספירת העומר, האם כדאי להקדים ללג בעומר או להאמין שבעזרת השם הכל יסתדר? קודם כל, תמיד צריך להאמין, אבל... כן. להקדים חתונות. להקדים חתונות. להקדים, בטח. להקדים חתונות, כי... אתה יודע, כתוב שעם ישראל יצא ממצרים בזכות זה שהם, בשעת המשבר, לא איבדו את האמונה, לא איבדו את השמחה, והרי כל חתונה היא מקימה את השכינה. אנחנו אומרים, בכל חתונה משמח ציון בבניה. זה משמח את השכינה, נותן אומץ, נותן כוח, ודאי. מי שיכול להקדים חתונות, רק ירוויח. אגב, אני חושב שתמיד כדאי להקדים חתונות גם בימים רגילים. כמה שיותר מהר להקים בית לישראל. יש לנו מישהו על הקו, יש לנו מישהו, כן. רק השאלה אם לימי העומר גם כן. כלומר, היה מי שאמר שגם בימי העומר אפשר לעשות השנה חתונות, מה שלא נהוג בדרך כלל. כלומר, עד ל"ג בעומר נהוג בקהילות ישראל לא לעשות חתונות. השאלה אם השנה, בגלל כל המצב, ולא יודעים מה יהיה הלאה, יהיה מותר. רב הרוסי פסק ש... מותר להקדים גם לתקופת ספירת העומר. הסיבה שלא מתחתנים בתוך ספירת העומר זה מנהג.
מכיוון שאם אנשים ידחו, יחכו לאולם, יצטרכו לחכות לפחות עד הקיץ, כי העולמות, כשתיגמר המחלה, בעזר השם בקרוב, אז יהיה עומס על אולמות, יש מספר מצומצם של אולמות, כדי לא לדחות חתונות וליפול בייסורים, עדיף להקדים, הוא אמר גם לפני ספירת העומר, גם לפני ל"ג בעומר. כן, יוסף מקריית עקרון נמצא איתנו על הקו, רוצה להפנות שאלה לכבוד הרב. כן, יוסף, ערב טוב. שלום, ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. היום... כן, כן, אנחנו שומעים. ערב טוב. היום התפעלנו בשחרית, ולצערי לאור המצב לא היה מניין. לראש חודש, לא יכולנו להוציא ספר תורה. כן, שאלה מאוד... כן, מה השאלה? עכשיו, מה קורה אם במנחה יש זמן, אם אפשר להוציא את ספר תורה במנחה, ואנחנו במניין? זה להלכה או שאין צורך? אפשר להוציא ספר תורה במנחה? כן, עדיף להוציא. אפשר להוציא ולקרוא, אם לא קראנו בבוקר, זה כן תשלום? כן, עדיין במשך היום. קריאת שמע מוגבלת זה בזמן, קריאת התורה לא מוגבלת בזמן. אז אתם יכולים להוציא גם במנחה. אוקיי, תודה. תודה, תודה יוסף. בשורות טובות. מנחם אבר מלוד מבקש לשאול, שלום כבוד הרב, אנחנו כל שנה בפסח נוהגים לאכול מאדרין, אני כבר רואה שזו שאלה מעניינת, בהשגחה מסוימת, כך הוא כותב, מכיוון שאנחנו מעדיפים לא לצאת לסופר, אולי גם קשה למצוא, אם אפשר להסתפק בהשגחה אחרת השנה. שאלה מעניינת. כן. כל הקשרויות הן קשרות. בוא נאמר, כל הקשרויות תוצרת הארץ הן בוודאי קשרות, תוצרת חוץ, רובם הגדול קשרות, מוסמכות. אז לכן, אם יש לו משהו בקשרות, כל קשרות טובה, רבנות, מוסמכת, הוא יכול. כן, לגבי הנושא הזה של, אגב, מצרכים ומזון, אנחנו, אני חייב לומר, הרב, בהתייחסות שלך אולי, לערבות ההדדית הגדולה שאנחנו רואים היום בעם ישראל, אנחנו רואים, לפחות בירושלים, אני שמעתי ממספר אנשים קשישים שמתקשרים אליהם כל יום ושואלים אותם האם אתם צריכים משהו, האם מישהו זקוק לקניות או שנעשה עבורכם איזשהו סידורים שונים. אנחנו בתקופה מאוד מאוד מדהימה מבחינת הערבות ההדדית בעם ישראל. אתה יודע, אבי, כשאמרת ערבות הדדית, הלב שלי ככה, יצא לו מהמקום לרגע, מרוב שהוא התרחב. אני כל פעם, שאתה רק אמרת את המשפט הזה, נזכרתי בכל מה שהתקשרו אליי, רק היום, מארגנים פה, הישיבה התיכונית בצפת, לקחה על עצמה לארגן 300 סדרים לקשישים ועריריים, שהרווחה אמרו, אין מי שיטפל בהם בליל הסדר, אמרו, עלינו. אמרתי לראש הישיבה, דחילק, תחילי, עלינו, אנחנו נארגן, אתה יודע, אחי, זה, אנחנו... מדהים. מדהים. אפרופו סדרים, הרב, אנחנו שמענו לא מכבר על פסק ההלכה, שלאחר מכן היו עליו תהיות לא מעטות, בנושא אנשים עריריים או אנשים קשישים שרוצים לערוך את הסדר לבד, אבל להרגיש ביחד, ויש תוכנה היום, אחת מרשתות החברתיות שנקראת זום, והיה מי שרצה לומר שאפשר באמצעות הרשת החברתית הזו להשתמש בליל הסדר, על מנת שאותו ערירי ירגישו ביחד עם המשפחה. האם באמת זה מותר הלכתית? לא, ודאי שלא. חד משמעית לא. אין שום יותר להשתמש בזום, לא בחג, בוודאי לא בשבת, אין שום יותר. צריך לדעת, אגב, זה מאוד חשוב, כמו שאתה שואל, פסיקת הלכה זה דבר מאוד חשוב. אני גדלתי בבית של רב, של פוסק הלכות, של הרב אליהו, שלפסוק הלכה צריך כתפיים. צריך לדעת את כל התורה כולה, את כל אלפי ספרי השו"ת. לא כל אחד יכול. פוסקי ההלכה, חד משמעית, מקצה לקצה אומרים, זה לא נכון, אסור להשתמש בתכונת זום בחג, ודאי לא בשבת, ודאי לא בפלאפון, גם מה שהם אמרו... גם אם יפעילו אותה מערב השבת וישימו אותה ככה... זאת הייתה השאלה. זאת הייתה השאלה, אסור. אמרו, אנחנו מפעילים אותה מערב שבת, מכינים אותה מול ה... יש הבדל גדול בין חשמל שאתה מדליק בערב שבת, ודולה כל השבת, כי אתה לא צריך לטפל בו, לא צריך לתפעל אותו. אבל תוכנת זום, מי כמונו עכשיו משתמש בהרבה שיעורי תורה, אתה צריך לתפעל אותה כל הזמן. יש גם חשש שמה להכשלה, כי אתה צריך להזיז ושיראו יותר טוב.
דברים שצריך לחשוב עליהם, אני לא רב, אבל... אז לא, כן. בדיוק הסיבה הזאת שאמרת, שצריך לתפעל אותה, להזיז, לכוון, זה אסור. לפני השאלה של משה מחולון שנמצא איתנו על הקו, לפני זה אסף ישראל שקד כותב, זה לא לרב, אבל אני חייב לקרוא את זה, גם מי שלא שומר תורה, הוא כותב בסוגריים דתי, טוב להקשיב לדברים האלה, יש בהם חוכמה. אין אחד שלא שומר משהו מהתורה, אז אתה קצת התבלבלת, יש הרבה מצוות וכולנו שומרים משהו, גם בלי לדעת. משה מחולון נמצא איתנו על הקו. משה, ערב טוב. ערב טוב, כבוד הרב, ערב טוב למנחה ולכל הצוות. רציתי לשאול בבקשה את כבוד הרב, כמה תוקף יש למכירת חמץ? בוא נגיד, כי אם יש למישהו איזה סופר, ועכשיו הוא שם את כל החמץ באיזה חדר מסוים, סגר שם, ובכל המועד פרצו וגנבו לו 100,000 שקל סחורה. השאלה אם הוא התווה את הביטוח או לא. אם הוא התווה את הביטוח, שנראה שככה כמעט כולם יעשו, כן? אז זה מראה שאין תוקף למעשה. מכירת חמץ, החמץ שהוא מכר, זה לא איך הוא יכול ליהנות מדבר שהוא מכר אותו. שאלה, כמה יש תוקף למכירת חמץ? זאת היא השאלה. אתה שואל שאלה של מיליון דולר. כשאני נכנסתי להיות רב, אז זו הייתה השאלה שהציקה לי. ובשביל זה הבאתי למכירת החמץ שערכתי בצפת במשרד שלי, שופט, שהוא עורך דין, שופט, שהוא מומחה, ואמרתי לו, תסתכל על ההסכם של מכירת החמץ, האם ההסכם הזה תקף, יבוא אליך למשפט, מה תגיד? הוא אומר לי, המכירה תקפה. אמרתי, אם זה תקפה, זה בסדר. אנחנו גם מוכרים לנוכרי שהוא עורך דין, כדי שהם יבין את כל המשמעויות של הסעיפים הקטנים ש... אז המכירה תקפה, כן, תקפה. למעשה, אתה שואל אם כדאי למכור חמץ או לא כדאי למכור חמץ. עם זאת, אנחנו אומרים לאנשים כל שנה, תשתדלו לא למכור חמץ, והבוקר היה לי דיון עם אשתי. היא אמרה לי, מה נעשה? אנחנו קנינו מצרכים, לא ידענו מה יקרה. יכול להיות שהשנה אנחנו נגיד לאנשים, אל תוציאו את החמץ מן הבית, תשימו אותו בתוך מקום סגור. כל שנה אנחנו אומרים את זה רק בדיעבד, השנה אולי נאמר את זה לכתחילה. כן, אני חייב להגיד לך, משה, שהשאלה שלך זה רק ראש יהודי יכול לחשוב על שאלות מעניינות כאלה. אנחנו נצא להפסקה קלה קלה ואנחנו מיד מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן עם כבוד הרב שמואל אליהו, עם השאלות שלכם מהבית בעקבות כל המצב. התוכנית ממש לפני סיומה, אני חושב שאנחנו נצטרך עוד כמה שעות, כי יש כאן המון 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 שאלות. עם ישראל רוצה לדעת, בענייני הלכה לא מעט, יש גם לך כמה שאלות, אבי, שקיבלת. אתה סופר אותה, אמרת לי שהגעת ל... 3,000 ומשהו פניות, מדהים. לא כולל הרשת החברתית, אלא רק כאן בוואטסאפ, שזה... לרב ייקח שנה שלמה לענות. זה יותר מתוכנית ממוצעת שלנו באולפן הפתוח, וזה יפה. לגמרי. אגב, בועז, כשמדברים על הנושא הזה של כל מה שאנחנו חווים עכשיו, אחד הדברים הקשים שלא מתייחסים עליו אולי בהקשר ההלכתי, זה כל הנושא הנפשי. אנשים עוברים משברים נפשיים לא פשוטים. אם זה במסוגרות בתוך בית, בין ארבע כתלים, אם זה אנשים שמחזיר אותם לכל מיני מאורעות עבר כאלה ואחרים, ואם זה נושא של, דיבר איתי יהודי שהיה רגיל ללכת כל יום לרחבת הכותל, לכותל המערבי, לשפוך שם את... כאבו או את בקשותיו לפני ריבונו של עולם, אפילו יש מנהג ללכת 40 יום כדי לבקש כל מיני בקשות, והנה כל זה נקטע באחת. השאלה איך באמת מתייחסים, הולכים באמת לרחבת הכותל בימים אלה והלב נחמר, באמת, לראות את המקום הזה שעומם האדם בדרך כלל בצורה מדהימה בכל ימות השנה, כשהמנהרה הפנימית סגורה מסוגרת, כשהרחבה עצמה מחולקת לחלקים כאלה ואחרים, זה, ולראות יהודים שהיו מגיעים לשם, הפנים הרגילות של הכותל לא נמצאות שם. מה, איך מתמודדים עם ה... איך הרבנים מתמודדים עם הקושי הזה? שאלה קשה. פתחנו קו חם לתשובות לאיגוד רבני הקהילות, אז חלק מאוד, מאוד משמעותי מהשאלות, זה שאלות מהסוג הזה של תמיכה נפשית, לא רק שאלות של הלכה. כן, יש לנו פתרון, אני אומר לכל אחד ששומע אותנו עכשיו. שאל לסבתא שלך, מה היית עושה? אתה פותח את תהילים וקורא. תפתח תהילים ותקרא. אל תשב לי כל מיני זפזפן רשתות ותראה מה הוא אמר, מה הוא אמר.
לא צריך לנהל את העולם, תשאיר את זה למי שצריך, אתה תקרא תהילים. אין יותר כוח מלקרוא תהילים, זה מחיה, אתה מתחבר לעוז של דוד המלך, לשמחה של דוד המלך, וזה גם מחבר אותך לריבונו של עולם. זה אפשר לעשות גם מהבית. למרות שציון על דוד המלך סגור, רחבת הכותל ריקה כמעט, קבר הרשב"י הבנו נסגר על בריח, ועוד אלו מקומות שעם ישראל שם בדרך כלל רגיל להתפלל. אבל שערי שמיים לא נסגרו. אני מודיע לך, אולי הכי פתוחים שבעולם זה עכשיו. לכל הקולות מכל העולם, לא רק מפה מארץ ישראל, כולם יחד. והשבת האחרונה שהפיינה רבים, רבים, ששמרו שבת וגם נדרשו להישאר בבתים. זה לא קרה, הרי יש את האמרה הזאת הידועה, שתי שבתות עם עם ישראל לשמור. אחת כבר, חצי כבר יש על הדרך, אז זה פשוט מדהים. והיה מי שאמר לי היום שכל התופעות המדהימות שראינו היום, והניסים, אפשר לקרוא לזה הפוליטיים שראינו היום, היו בעקבות אותה שבת אולי, ואולי גם השבת הקרובה שתבוא אחריה. תודה רבה, אבי, משהו מעניין. הרבה אנשים שדיברו איתי על התפילה של אתמול, שהייתה ברשת. כן, אתמול הייתה תפילה מדהימה. היו מאות אלפי אנשים שהצטרפו. כל מי שדיבר איתי אמר לי משפט אחד. בכיתי. בכיתי. המשפחה, החברים, הייתי הבוקר, ככה הלכתי את... בכיתי, בכיתי. אמרתי, למה בכית? לא יודע. הלב פתאום נפתח ככה. מין התפרקות כזו של שבועיים אינטנסיביים ועוד... זה לא רק זה, זה עם ישראל. אנחנו מדברים שנים על הגאולה, אנחנו מדברים שנים על שינויים, שנים על זה, ופתאום מהרע ביותר מתחיל לצמוח טוב. וזה דבר שגורם לאנשים... אני חייב להגיד שהיום פתחתי את השידור ואמרתי רבות מחשבות בלביש ועצת השם אם תקום, ועמדו לי דמעות בעיניים, אמרתי רק לא התפסתי בטלוויזיה, אבל זה דברים שהם קשים. יש לנו עוד משהו ככה. הרב, אתה יודע מה הרבה אנשים שואלים אותי? אומר לי, אתה מכיר את הרב אליהו? תעשה טובה, תשאל אותו. אז זה ידוע שאבא זצ"ל, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה לו שעון של הגאולה. שיבדוק מה קורה עם השעון. איפה זה נמצא? אנחנו כולם מרגישים פעמי משיח. העולם סגור ומסוגר. אין תנועה, אין מטוסים, אין רכבות. אמריקה סגורה, סין סגורה, איטליה נכבאים. מה קורה עם השעון, הרב? מעניין אותי מה שאתה אומר, כי הבוקר, אתה יודע, הבוקר תפסתי את השעון הזה ביד, בקופסה הסגורה, לא, אין לי אומץ לפתוח אותו. אבל אחזתי אותו ככה ביד, וממש ככה באקראי, העברתי אותו ממקום למקום, ואמרתי, זה השעה. זה השעון שהבבא סאלי נתן לרב. זה השעון. ואמר לו שבשעון הזה, תגיע שעת הגאולה. כן, זה, השעון הזה. אחזתי אותו היום ביד. שמתי אותו ביד, אמרתי לו, מה השעה? אבל האמת היא שהשעון הזה, לא צריך לפתוח את הקופסה בשביל לראות אותו. אתה יכול לפתוח את העיניים ולהסתכל על העולם. איך ראיתי פעם, הרבי מחב"ד כותב, תסתכל מה קורה מסביב, תראה את המשיח. תראה את המשיח, איפה הוא נראה? מה זה איפה? תפתח את העיניים רק. תפתח את העיניים ותראה. אז הנה, רון מפתח תקווה כותב בדיוק, ואני חושב שהשאלה שלו קיבלה התשובה, האם יש קשר בין כל המערכת הפוליטית והקורונה לביאת המשיח והגאולה? אנשים מרגישים את זה מהבתים. זה אנשים, זה שאלות שאנשים שואלים. אגב, חלק משאלות דומות זה אנשים שראיתי, אינם אנשים חופשי כיפה, נקרא לזה כך. אני לא מכיר את המושג הזה, זה לא כיפה, אולי כיפה של בד, אבל כולנו בימים האלה מרגישים את הקדוש ברוך הוא בתוכנו, בכל הווייתנו. בוודאי, ברור, זה מדרשים מפורשים. אני אגיד לך יותר מזה, יש סרטון של הרב אליהו שיצא לפני פטירתו, לפני למעלה מ-10 שנים, שהוא מדבר על זה, הוא מדבר על הווירוס שהקדוש ברוך הוא ישלח לעולם, שזה חלק מהתיקון, לשים את ירושלים במרכז, שכולם ידעו כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, אז הוא כותב, הדרך של הקדוש ברוך הוא תהיה לשלוח וירוס, נכון, המילה הזאת היא וירוס, וירוס לעולם כדי לנקות, כדי לתקן את לעשות דין ברשעים. כבוד הרב, לסיום משהו לעם ישראל ככה. עם ישראל, אני אגיד לך משהו. אתה יודע, בימים האלה אתה לא יכול לחוץ יד, אני כרב רגיל שמשקים את היד, ואני גם אוהב לחבק את האנשים. זה לא יכול. אבל ביום הזה שכאילו הלב, העידן, אנחנו כל כך מתרחקים, הלב מתחבר, ואתה מרגיש שאתה אוהב את עם ישראל, ואתה אומר לי בן אדם, אדוני, אני אוהב אותך, מכל הלב, מכל הנשמה. אני רוצה לומר לצופים,
תקשיבו טוב, אני חושב שמה שאנחנו מרגישים בלב את האהבה הגדולה, זה כי הקדוש ברוך הוא שולח לנו אהבה גדולה. שולח לנו השנה גשמי ברכה, רק כדי לומר לנו, בנים יקרים שלי, עם יקר שלי, אני אוהב אתכם, אני משפה לכם את כל השפע שבעולם. ותבינו שמה שקורה, זה במסגרת האהבה הגדולה, ולא במסגרת השנאה חלילה, רק אהבה. אהבת עולם, אהבתיך, כך אומר הקדוש ברוך הוא, על כן משכתי חסד, שם אוהב אותנו אהבת עולם, ומשם אנחנו באים. כבוד הרב שמואל אליהו, אני מאוד מאוד רוצה להודות לך. קידוש השם גדול כאן באולפן אבי, שמי, תודה רבה גם לך. עם האולפנים החדשים שלנו נועדו בשביל דברים כאלה. ניסן, בירושלים בירתנו. ברור שזה בשביל זה. יש כאלה שרואים את הכיפה אצלי וכל כך מרוצים. אני כל שבת, זה לא... זהו, עד כאן חברים, שיהיו בשורות טובות. אנחנו לפני שבת נוספת, שכולם בבית עם המשפחה. יש גם הרבה דברים טובים בכל המציאות הקשה הזאת. הרבה בשורות טובות. המשך צפייה מהנה בערוץ 20. יאללה טוב.